תורת החשמל לחשמלאי מוסמך, פגישה מספר 36. נטפל עכשיו בטעינה ופריקה של קבל. הדרך היעילה והפשוטה ביותר לטעון קבל הוא על ידי חיבור של אותו קבל לשני הדקים של מקור מתח. כתוצאה מכך, לוחות הקבל ניתנים במטענים חשמליים עד שהמתח של הקבל משתווה לכוח אלקטרומניע של מקור המתח. תהליך הטעינה בצורה זו נמשך זמן קצר, וזה מכיוון שאין לנו התנגדות פנימית או התנגדות פנימית קטנה מאוד של מקור המתח, ונניח שההתנגדות של החוטי חשמל הם קטנים מאוד, ולכן הזרם ההתחלתי במעגל יכול להיות מאוד גדול, עד כדי אלפי אמפרים, כמובן לזמן קצר מאוד עד שהקבל נטען. זרם זה, שהוא גם הזרם של מקור המתח, עלול לפגוע בפעולת המקור מתח. לכן כשטוענים קבל, נהוג להוסיף נגד במעגל בטור לקבל. מעגל כזה נקרא מעגל ארסי טורי, כלומר נגד עם קבל בטור. הזרם שיזרום במעגל יהיה קטן יותר מאשר במעגל ללא הנגד. אם הקבל לא טעון, אז לאחר סגירת המתג החשמלי במעגל יתחיל לזרום זרם במעגל. זרם זה יימשך במשך זמן מה, והקבל יטען. כאשר הקבל יהיה טעון לחלוטין, המתח עליו יהיה שווה לכוח אלקטרומניע של המקור, והזרם ייפסק. כאשר זורם זרם במעגל, נהוג לומר כי מהלך הטעינה נמצא בתקופת מעבר. כלומר, הקבל עדיין נטען, ולכן הוא לא נמצא במצב הסופי. בכל מקרה, חייב להתקיים חוק המתחים של קירחוף. כלומר, סכום המתחים במעגל צריך להיות שווה למתח המקור. אם נזניח את ההתנגדות הפנימית של מקור המתח, הרי שכוח אלקטרומניע E צריך להיות בכל רגע שווה למתח על נגד R ועוד המתח על קבל C. במקום המתח בנגד אפשר להציב את חוק אום, כלומר I כפול R, ולכן E שווה ל-I כפול R ועוד VC מתח הקבל. מכאן נקבל שמתח של הקבל כל רגע יהיה שווה לכוח אלקטרומניע E פחות המתח על הנגד R, כלומר פחות I כפול R. כלומר, המתח של הקבל תלוי במתח המקור E ובהתנגדות R טורי שחיברנו במעגל. אם כן, קצב הטעינה של הקבל תלוי בגודל הקיבול שלו ובגודל ההתנגדות הטורית שמחוברת. מכפלת הגודל של קיבול הקבל וגודל הנגד נקרא קבוע זמן ומסומן באות טאו יוונית. לכן טאו קבוע זמן שווה ל-R התנגדות הטורית כפול הקיבול של הקבל C. נראה איך משתנה המתח על הקבל בזמן הטעינה. ברגע T שווה ל-0, כלומר ברגע שאנחנו מתחילים תהליך הטעינה, הקבל לא טעון, לכן המתח עליו יהיה שווה ל-0 וגם המטען שלו יהיה שווה ל-0. טעינת הקבל מתחילה ברגע שהאלקטרונים מגיעים לאחד הלוחות, כלומר כאשר יש זרם והאלקטרונים הגיעו לקבל. כמות המטען בקבל הולכת וגדלה, מכיוון שברגע שהמטען בקבל גדל, גם המתח שלו עולה. תהליך זה של טעינת קבל יימשך כל זמן שיש הפרש פוטנציאלים בין מתח המקור ומתח הקבל. ברגע שיווצר שוויון הפוטנציאלים, הזרם ייפסק. לפני התחלת הטעינה, מתח הקבל היה שווה ל-0, וכמובן גם לא היה מטען על הלוחות. במהלך הטעינה, המטען בקבל הולך וגדל, ולכן גם המתח של הקבל הולך וגדל. ככל שהמטען המצטבר יהיה גדול יותר בקבל, מספר המטענים שיכולים להגיע לקבל ליחידת זמן ילך ויקטן. כלומר, גידול המטען על הקבל יהיה קטן.
בסרטוט אנחנו רואים את קצב העלייה של מתח הקבל. בהתחלה קצב הטעינה הוא מהיר, ולאחר מכן הוא הולך וקטן. הזרם בנגד, זרם I, שהוא גם הזרם במעגל כולו, כי המעגל הוא מעגל טורי, מתקבל באמצעות חוק אום. והוא יהיה שווה למתח של הנגד R, לחלק להתנגדות שלו R. ולכן נוכל לתאר בצורה גרפית את השתנות הזרם בתלות בזמן. בתחילת התהליך הזרם יהיה מקסימלי, ולאחר מכן הוא ילך וירד בקצב הטעינה. כאשר הטעינה תסתיים, גם הזרם יהיה שווה לאפס. נעמיק עכשיו את הנושא קבוע זמן ותקופת מעבר. כמו שאמרנו קודם, ניתן לבטא באופן מתמטי מאפיין חשוב של מעגל RC, וזה קבוע הזמן של המעגל. את קבוע הזמן סימנו באות יוונית טאו. קבוע הזמן נתון לידי מכפלת ההתנגדות R בקיבול C. ולכן כתבנו את הנוסחה שטאו קבוע הזמן שווה ל-R כפול C. ככל שקבוע הזמן טאו יהיה גדול יותר, מתח הקבל יגיע לערכו הסופי כפור זמן ארוך יותר. ניתן לראות באופיין שכבור פרק זמן השווה לקבוע זמן אחד, מתח הקבל יגיע ל-63.2% מערכו הסופי שאליו הוא שואף להגיע. וכעבור פרק זמן מתחילת הטעינה של 5 קבועי זמן, מתח הקבל יגיע ל-99.3% מערכו הסופי. ערך זה אחרי 5 טאו הוא למעשה הערך שאנחנו קובעים שזה המתח הסופי של הקבל. נבדוק עכשיו מה קורה בזמן פריקת הקבל מהמטען. לכן נתבונן במעגל RC טורי שהמתק שלו יש לו שני מצבים. כאשר המתק נמצא במצב 2, הקבל פורק את המטען שלו במעגל סגור דרך הנגד R. וכאשר המתק נמצא במצב 1, הקבל נטען במעגל סגור ממקור המתח דרך הנגד והקבל. כלומר, כאשר המתק נמצא במצב 1, הקבל נטען בזכות מקור מתח E. כלומר, יש לנו שתי אפשרויות של מעגל סגור, פעם אחת לטעינה במצב 1, ופעם אחת לפריקה דרך מצב 2. לשני המעגלים לא חייב להיות קבוע זמן זהה. הכל תלוי בחיבור נגדים. בסרטוט שלפנינו, כשהמתג נמצא במצב 1, הקבל נטען דרך נגד R1, ולכן קבוע זמן שהטעינה יהיה שווה ל-R1 כפול C. לעומת זאת, כשנעביר את המתג למצב 2, הקבל יהיה בפריקה דרך נגד R2, ולכן קבוע הזמן שלו יהיה R2 כפול C. נראה דוגמה 10-7. בסרטוט שלפנינו, המתק נמצא במצב 1 הרבה זמן. מעבירים את המתק למצב 2 ומבקשים לחשב את פרק הזמן שיעבור עד שהקבל יתפרק ממטענו. נפתור את התרגיל. ההתפרקות של מטען הקבל הוא דרך שני נגדים שנמצאים בטור, כלומר R1 ו-R2. ולכן R total יהיה שווה ל-R1 ועוד R2, מכיוון שהם יהיו בטור. R1 נתון לנו 0.5 מגאום, ו-R2 נתון לנו 1.5 מגאום, ולכן R total יהיה שווה ל-1.5 ועוד 0.5, וזה ייתן לנו 2 מגאום. קבוע הזמן של הפריקה יהיה שווה ל-R total כפול C.
R total הוא 2 מגה אום, ולכן זה שווה ל-2 כפול 10 בשישית, כפול הקבל 0.5 מיקרופרד, כלומר 0.5 כפול 10 במינוס 6, ייתן לנו קבוע זמן טאו שגודלו 1 שנייה. זמן הפריקה המלא של הקבל יהיה שווה ל-T, והוא שווה ל-5 פעמים קבוע זמן. לכן זה יהיה שווה ל-5 פעמים של קבוע זמן שהוא 1 שנייה, ולכן אחרי 5 שניות הקבל יתפרק ממיתנו בצורה מלאה. ניקח דוגמה 10-8, נתון מעגל חשמלי אשר הקבלים בו לא טעונים לפני סגירת המפסק S. מבקשים לחשב, בסעיף א', מבקשים למצוא את הזרם במעגל ברגע סגירת הבטק S. בסעיף ב', מבקשים למצוא את הקיבול השקול של המעגל. ובסעיף ג', שואלים מה יהיה גודלו של המטען במעגל בסיום תהליך הטעינה, כלומר זמן רב אחרי סגירת המתג S. נפתור את התרגיל. בסעיף א', שואלים מהו גודלו של הזרם במעגל בעת סגירת המתג S. כאשר סוגרים את המפסק, באותו רגע הקבלים עדיין לא טעונים. לכן הזרם נקבע בעצם על ידי מקור מתח E והנגד R. לכן לפי חוק אום, הזרם יהיה שווה ל-E לחלק ל-R. המתח E הוא 100 וולט, וההתנגדות גודלה 1 קילו, כלומר 1 כפול 10 בחזקת 3. ולכן הזרם יהיה שווה ל-100 לחלק ל-1 כפול 10 בשלישית, וזה ייתן לנו 100 מיליאמפר. בסעיף ב' מבקשים לחשב את הקיבול השקול של המעגל. נתחיל בחישוב הקיבול. במעגל יש לנו קבל C1 של 2.5 מיקרופרד שנמצא בטור לשני קבלים שנמצאים במקביל של 6 מיקרופרד ו-8 מיקרופרד. לכן C total יהיה שווה ל-C1 ועוד C2 שנמצא במקביל ל-C3. קבל C2-3 שנמצא במקביל, לכן הוא יהיה שווה ל-C2 ועוד C3. C1 נמצא בטור, ולכן לפי הנוסחה המקוצרת, זה יהיה שווה ל-C1 כפול C2-3, לחלק ל-C1 ועוד C2-3. לכן כתבתי C1 כפול בסוגריים C2 ועוד C3, לחלק ל-C1 ועוד C2 ועוד C3. נציב את המספרים. C1 2.5 מיקרופרד כפול C2 ועוד C3 זה 6.8 מיקרופרד, לחלק ל-C1 ועוד C2 ועוד C3, כלומר 2.5 ועוד 6.8. התוצאה של המונה תהיה 35 ושל המכנה 16.5, לכן C total שווה ל-35 לחלק ל-16.5. נקבל קיבול C total שווה ל-2.12 מיקרופרד. בסעיף ג' שואלים מהו המטען האגור במעגל בסיום תהליך הטעינה, כלומר אחרי הרבה זמן שהמפסק S היה סגור. הקבל השקול ניתן למתח של המקור, ולכן מתוך הנוסחה הקיבול C שווה ל-Q חלקי V, המטען Q יהיה שווה ל-C כפול V, הקיבול השקול הוא 2.12 מיקרופרד כפול מתח של המקור 100 וולט, נקבל מטען של 212 מיקרוקולון. עכשיו נפתור דף תרגילים בנושא קבלים ה'.